גמרא בירושלמי במסכת ברכות בדף הראשון בעמוד ב', שם כתוב אדם שאכל ושבע וספק אם בירך או לא בירך, אנחנו אומרים בספק דאורייתא. כתוב בתורה ואכלת ושבעת או בירכת, חוזר, חייב לחזור לברך מספק, אולי כבר בירכתי, אפילו אחי כזה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה. משמע שזה רק ברכת המזון, כל הברכות כולם לא כתוב שאר הברכות. אדם מסופק אם בירך שהכל או לא בירך שהכל, זה דרבנן שהכל. אשר יצר, זה דרבנן, כל ברכות השחר כולל ברכת התורה להלכה, הכל כולם דרבנן, גם ברכת על המחיה בורא נפשות, הכל דרבנן חוץ מברכת המזון. כך פסק לנו הרמב״ם, וגם מרן בשולחן ערוך כתב בסימן רשתת סעיף ג', שאם אדם מסופק אם בירך או לא בירך, חוץ מברכת המזון חוזר לברך. גם בסימן קפ"ד סעיף ד', חוזר עשה מרן עוד הפעם. זאת אומרת, רק ברכת המזון דאורייתא, פני שהיא של תורה, אבל כל הברכות כולם מדרבנן. אז אם אלה, אם אדם מסופק, ספק דרבנן לכולם. בגמרא ברכות, בדף למידי, הגמרא דנה מאיפה לומדים בכלל שצריך לברך, שהכל, העץ, נפשות, איפה אתם לומדים שצריך לברך? הגמרא רצתה להביא לימוד קודש אילולים להשם, הגמרא דחתה את זה למסקנה של הסוגיה, אלא סברה היא. באמת זה סברה. מה, אדם נהנה מן העולם הזה ולא יברך? סברה היא. אסור לאדם ליהנות מן העולם הזה ולא ברכה. וכל הנהנה מן העולם הזה לברכה כאילו מעל. פסוק אחד אומר, להשם הארץ מאור. פסוק אחר אומר, שמיים שמיים להשם, וארץ אתה לבני אדם, הכיצד. ארץ אתה לבני אדם, שייך לנו. מה זה להשם הארץ ומלואו? עונה הגמרא, כאן קודם ברכה, כאן אחר ברכה. אם זה קודם ברכה, הארץ, זה להשם הארץ ומלואה. אחרי ברכה, זה הארץ אתן לבני אדם. לכן, אם אתה אוכל דבר בלי ברכה, שייך לקדוש ברוך הוא. מה אתה אוכל? זה כאילו כמו קורבן קודש, כמו מעל. זה כאילו מעל, לא ממש מעל. הריב"ש ידוע מה שכותב, בסימן קצ"ט, שדרך רבותינו להגדיל את חומר האיסור. מה, עכשיו יביא קורבן מעילה לבית המקדש? ראיתי איזה אחד האחרונים, באמת כותב שצריך להניח חינמי, צריך להביא קורבן מעילה לבית המקדש, אבל דברים לא נכונים. ודחו אותו, אחרונים אחרים, ודחו אותו שזה לא נכון. זה רק כאילו מעל, דרך רבותינו להגדיל חומר האיסור.